מדי בוקר נאלצים תלמידי בית הספר הניסוי שבירושלים להיחשף למראות לא שגרתיים לסביבה חינוכית. שלום לך כתבנו רוני כנפו. נרקומנים והומלסים השתלטו על חצר בית הספר? נכון, הדס, ערב טוב. בית הספר ניסוי נמצא במרכז העיר ירושלים, מן הסתם אזור של בילוי, בעיקר בלילות, ואת כל העבודה שבלילות לכולה נחשפים התלמידים בבוקר. אנחנו מדברים על מזריקים, על קונדומים, כל אלה מפוזרים ממש בחצר בית הספר, בחסותם של הנרקומנים שמתגוררים בסמוך. והעירייה אומרים לך, אחריות לניקיון השטח היא של בית הספר עצמו. נכון, כמו בכל בית ספר, לבית הספר יש את אב הבית שאמור לנקות יחד עם צוות הניקיון, ואם הם חפצים בניקיון נוסף, הם צריכים לזכור בעצמם מנקים, אלא שבבית הספר הזה הם נאלצים להתמודד עם תופעה שאני משוכנע שבתי ספר אחרים לא צריכים להתמודד איתה. הנה הכתבה שצילמנו שם הבוקר. אתם גרים כאן? לא, לא, לא. אנו... היה מנקה, וזה רוצים ללכת, וזהו. עצוב, נוגע ללב, עדיף שלא נראה שישארו בשולי השוליים של החברה. והרווחה היא שתטפל בהם. אלא שזכותו של הומלס לגור ברחוב, לסרב לטיפול וכן, לחיות את חייו. זה בקבוקים. עכשיו אני הולך למכור אותו, אני אדח למת. ומה תקנה? מה אני אקנה? אוכל. לא אני... סמים? לא בתום. לא משתמש, בפעמים כן, פעמים לא. ריטלין לו כפעמים, בולע אותה, מריח. בפעמים, אבל לא יעני יום, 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 יום. יש לך בכיס מזרק או מה זה? רדיו, רדיו. אתה מבין, לא משתמשים ברוך השם, לא כלום. לפעמים. תשמע, איך לפעמים לוקחים את התרופות שלי. אחרי שהתחברתם לטרגדיה של החבר'ה האלה, נשאל אתכם, האם תהיו מוכנים לחשוף את הילדים שלכם לתמונה הזו מדי בוקר בכניסה לבית הספר? אנחנו מתמודדים עם התוצאות של האחרי, עם השברי בקבוקים, עם כלי האישון, עם המזרקים, עם הקונדומים, ועם השאריות שמשאירים לנו. משאירים את הצואה שלהם, ואת השתן שלהם, ושאריות שלהם. מה זה משאירים? משאירים, זאת אומרת שבמקרה הטוב הם מכניסים אותם לסקיות ניילון ותולים על העצים. יש לנו פועצים, לפעמים אנחנו מגיעים בבוקר, מריחים ריח חזק של צואה ורואים את נייר הטואלט וסקיות הניילון עם הצואה, למעשה מקשטים את שביל הכניסה לבית הספר. אנחנו לא עושים דברים כאלה, הם יכולים לספר סופרים, טיק-טיק, למה שלא שיסתכלו על אנשים, מישהו בא בלילה, שותים אנשים שקורים, באים, מחרבנים ועושים, ולא מדברים על אנשים האלה. וזה לא אתם, אתה אומר זה לא אתה. פתאום תמיד להגיד לך את האמת, אם אני אמת עושה על עצמי, אבל לא עושה שם. אז מה עושה הורה לא חרדתי במיוחד, שמאוד אוהב את בית הספר ובצדק, אבל השכנים אינם טובים בעיניו? סך הכל הבקשה שלנו מעיריית ירושלים, שלפני פתיחת שנת יום הלימודים, ייכנסו לפה מנקים של עיריית ירושלים ונקו את החצר, לא יותר מזה. אני חושבת שבאחריות העירייה או הגורמים המתאימים לדאוג לזה שכשהילדים מגיעים בבוקר לא יהיו פה שעריות הלילה. במקביל אפשר כמובן לדאוג למעשה לכל הנוער שמסתובב פה ונמצא, זאת אומרת לדאוג לטפל בבעיה עצמה. הבקשה הגיונית אלא שהענות של העירייה עלולה להתאפס כתקדים בבתי ספר אחרים, ונראה שהחשש מתקדים כזה אחראי לא פחות מהנרקומנים למפגע.